Yeshiva World. יש, וזה משל, זהו הלימוד שיש לנו, היוחד כמעט שנשאר לנו שאפשר ללמוד ממנו, שאפשר לחיות בסביבה שדורשת ההפך ולהישאר חזק, או אם אין על משמרת ולהישאר צופון ותומון, חמוקי ירחייך בבי סמדרש. זה מראה על מיילו פנימי, זה מראה שכל המס... לא הכנת אותנו, הקדוש ברוך הוא לקח אותך בפסע פיסאים בצהריים. אתה הולך למנוחה, ויסנו עזבתו לנחוס. אבא, נבקש ממך. אתה עולה לפני מזנו של מיילו. אתה הולך אל השם אלוהיך, שחיית איתו כל ימיך כפי שהכרתי. קשר לבינכו ומלא מקוימכו. פרוקר את אבו אש, אני יודע שאתה העמדת אותו כממלא מקוימך. ואם חז"ל אמרו, מעזר אוי בחיים, עפו בחיים ובבואה שלך, שיבודה לחיים. וממשיך דרכך. אבא, ראש ישיר את הצד. תהיה מליציה של הראש ישיר ושליטה. שיהיה לו כוח להחזיק את המסמדרש הזה עם התלמידים. את כל המפעלים הקדושים שמסרת את עצמך ל...